בקשר איתו, ספר שהיה, הגיע מישהו ניצול שואה, שהיה פרא אדם, גונב להם לחם והכל, ולקח את גברוש ממישהו מבית אלפא שנהרג אחרי זה במבצע ב-1950 במבצע בכנרת, אמר לו גברוש, קח את הבן אדם הזה ותעשה ממנו חייל, תעשה ממנו חייל, תצמד אליו. ככה היו הסיפורים של אנשי הדחל, וחשוב מתזכור, אבל מה שחשוב שנדע שבעצם אנחנו נמצאים פה באזור, כמו שחצינו את הכביש הישן ירושלים שעבר ממש מתחת למדבר, והירדנים שלטו על הכביש הזה. רק 3 קילומטר מפה מגיעים לשער הגיא, לבאב אל ואד. והסיפור הנוסף שאני רוצה לספר לכם, בתקופה לפני זה, בתקופת מרד החשמונאים, מרד המכבים, אז קבוצת העצים הזאת נקרא מקום שנקרא ביר חילו. אז בקרב השלישי של יהודה המכבי, גורגוניוס וניקנור באו עם 30-40 אלף חיילים, עם סוחרי עבדים, עם פילים וסוסים, וחנו באימאוס, 500 מטר מפה, מקום אימאוס ניקופוליס, עיר הניצחון. חנו שמה, יהודה המכבי חנה באזור ההרים, באזור שם היום נקרא נביא סמואל, מצפה זה נקרא, הוא חנה שם בלילה, ומסתבר שהיה אז הרבה אנשים מתייוונים, ואחד המתייוונים היה כאילו גם מרגל למען היוונים, שהוא גילה שיותר, גילו לו כוונה להגיד לניקנורוס שיהודה המכבי מסתתר שם. ניקנורוס וגורגוניוס המצביע האליניסטי היווני לא חיכה הרבה, לקח את החיל הקומנדו שלו ועלה לכיוון ההרים לחפש את יהודה המכבי. יהודה המכבי השאיר את המחנות, את האורות דולקים במחנה שלו במצפה, היום מנבי סמואל, ועל מנת להפעות אותם, הם הגיעו לשם, כמובן שיהודה המכבי כבר לא היה. הכיוון הזה זה נבי סמואל, יהודה המכבי עשה עיגוף, בא דרך מה שאנחנו רואים את המכוניות נוסעות בכביש אחד, נחל נחשון, ושחצינו עכשיו, חנה פה במקום שנקרא ביר חילו, ואז הוא עשה עיגוף, הקיף את המנזר, ובא מכיוון מערב לכבוש את אימאוס. בעצם, אחרי שניקנור הגיע למצפה ולא ראה את יהודה המכבי, יהודה המכבי כבר עשה את העיגוף וכבש את אימאוס. היא כבש, הצית את המחנה, ניקנור ראה שהגורגוניוס וניקנור ראו שהמחנה שלהם עולה באש, כמובן שהם נזרקו לכיוון המישור החוף. זה הניצחון בקרב השלישי של יהודה המכבי. ניצחון הטעיה והפתעה, בלילה עשה הטעיה ועשה הפתעה והצליח לכבוש את אימאוס. אז זה מקום ממש, קבוצת עצים הזה נקרא באר מעיין, וכאילו המנזרים הראשונים שהתיישבו פה היו, שאבו פה מים, גם עד היום הבאר פעילה, ויש שם באר מים ששואבים מים. אז זהו, אני חושב שזה ההיסטוריה פה, אנחנו ממש הולכים בהיסטוריה, ומפה בעצם מצחבות ארץ פרון, מבוגים, לכיוון נווה שלום, שאנחנו הולכים. אז אנחנו הולכים עכשיו על הדרך הזאת, ובשלב נעזוב את הדרך הזאת, נעבור לשביל עיזים, אבל זה נוח להליכה, אין שום בעיה, אבל נלך לפי הסימונים של ישראל.